בסימן תקופ"א, שהוא בעיקרון הלכות ראש השנה, אבל יש בהלכות ראש השנה שני דברים כלליים שנוגעים גם להלכות לכל ימות השנה. הנקודה הראשונה שנזכרת כאן, כותב הביירייטה וגם המשנה ברורה בשם הלבוש, כתב הלבוש, ושץ מתעטף בטלית. כלומר, בשעה שאומרים סליחות, שליח ציבור צריך להיות עטוף בטלית. שאלה גדולה, מה עניינה של טלית לתפילה? האם כל התפילות צריך להתעטף בטלית או לא? זו שאלה כללית. כאן אבל כתוב ששליח ציבור מתעטף בטלית, מדוע? יש הגמרא בראש השנה, גמרא בראש השנה בדף, מביאה שבשעה שביקש משה רבינו, כן, בדף י"ז עמוד ב', בשעה שביקש משה רבינו, הרי נינה את כבודך, אומרת הגמרא מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור והראה לו למשה סדר תפילה. אמר לו, כל זמן שישראל חוטאים יעשו לפניי כסדר הזה, ואני מוחל להם. וזה נאמר פה בסמוך לי"ג מידות שהקדוש ברוך אמר זה משה רבינו, השם השם כן רחומי חנון, ולכן בסליחות שאנחנו אומרים י"ג מידות, כותבים הפוסקים, ראוי להתעטף בטלית. האם בכל התפילות ראוי להתעטף בטלית? נכון להתעטף בטלית? נכון, כן, אבל לא להיכנס לספקות. מדוע לא להיכנס לספקות? כמדומני שספרדים בכלל לא מקפידים על טלית, לא במנחה, לא בערבית, שחרית, רבים ממילא הולכים עם טלית, אז מתפללים עם טלית, אבל לא מתפללים עם זה. הטלית איננה אלא לכבוד הציבור, כבוד הציבור. שוב, בסליחות יש עניין מיוחד, מאחר אומרים י"ג מידות, אז כך מקובל שהקדוש ברוך הוא נתעטף. אז על יסוד זה, שוב אומר הלבוש, התעטף. יחד עם זה, כותב על זה גם הביירייטה וגם המשנה ברורה, שהתז השיג עליו, דלמה לו להכניס עצמו לדבר שיש בו ספק. מה זה הדבר שיש בו ספק? מסימן י"ח באור החיים מבואר שיש מחלוקת רמב״ם וראש. ולמעשה המחלוקת לא הוכרעה, אנחנו מחמירים גם כרמב״ם וגם כראש. שיטת הרמב״ם, כל בגד שלובשים אותו בלילה פטור מציצית, שנאמר וריתם אותו. לא שייך כסות לילה, הכוונה היא כסות שלובשים אותה בלילה. אז כל בגד פטור מציצית, ונמצא שלפי שיטת הרמב״ם, אם אומרים סליחות בלילה, אי אפשר להתעטף בציצית, מפני שלילה לאו זמן ציצית, למרות שהטלית עצמה היא כן בגד יום. אבל שיטת הראש, במה שזה תלוי בבגד, בגד יום חייב אפילו בלילה, ובגד לילה פתור אפילו ביום, זו שיטת הראש. אם כן, הרמב"ם הולך לפי הזמן, היום והלילה הם הקובעים, הראש הולך לפי הבגד. נמצא שאם צריך לברך, אז לפי שיטת הרמב"ם אי אפשר לברך על הטלית בלילה, אם אומרים סליחות בלילה, או באשמורת הבוקר, עד משיקיר אי אפשר להתעטף בטלית. ולפי שיטת הראש, זה בגד יום, אפשר לברך עליו. אז אומר התז, הוא נכנס לספקות. אז מה היצא של התז? שהיא יצא כללית, והיא נוגעת, לכן אמרתי, זה דין כללי, שנוגע לכל ימות השנה. אומר התז, שישאל, ייקח תלית של חברו, שבזה לכולי עלמא פטור מציצית, תלית שאולה פטורה מציצית, ויכוון שנוטלו רק לכבוד ולא לקנותו, ומאיר בשער הציון כאן, אפילו למחמיר לאל. בסימן י"ד בטלית שאולה מצויצת, היינו בסתמה, אבל כשנוטל מחברו בכוונה שלא לקנותו, לכול העלמה אינו צריך לברך עליו. ומכל מקום אחד אין לו טלית אלא שלא מתעטף בלא ברכה, כשאור היום יברך, זאת אומרת במי שבאשמורת הבוקר. כלומר, למעשה מה הפתרון ללבישת טלית? וזה נכון לגבי שליחי ציבור, זה נכון לגבי מי שעולה לתורה, שמתעקש לעלות לתורה עם טלית. ואז אם אין לו טלית של עצמו והוא חוטף מחברו, לפעמים בא מאחוריו חוטף לו בלי ידיעתו, אבל בסדר, יש מחילה, והוא מתעטף, מה הוא צריך לעשות? טלית של חברו זה בסדר, כלומר זה טלית שאולה, טלית שאולה שהאדם מתכוון לא לקנותה אלא להתעטף בה לכבוד הציבור, במצב כזה כולי עלמא מוידו שהוא לא, אי אפשר, לא, הוא לא צריך לברך עליה, כי הוא לא מתכוון לקנותה ומתעטף לכבוד הציבור. אז באופן כזה זה בסדר, נמצא שכאשר, אם יש לעומת זאת, אם יש טלית של ציבור
שהציבור מקנה אותה לכל מי שמתעטף בה, ואדם לא יכול להתנות לא לקנותה, כי הציבור נתן אותה מתנה לציבור על מנת שכל מי שמתעטף יקנה אותה. אי אפשר לא לקנות תלית כזאת. אז נמצא שמי שעולה לתורה או שליח ציבור ולוקח תלית שמונחת שם על הבימה, וזה תלית של ציבור, אז הוא חייב לקנות אותה, חייב לברך עליה. אם זה בלילה, אז הוא נכנס לבעיה. אם זה בערבית, הוא לוקח תלית של ציבור בערבית, יש בעיה, כי לפי הרמב״ם הוא לא יכול לברך, לפי הראש הוא צריך לברך עליה, נכנס לספקות, כמו שאמרנו. אז אני לא יודע אם יש עדיין את התלית הפרטית, יש כאן תלית פרטית? מה יש? טוב, אז להקפיד, שאם אדם לוקח בלילה, מישהו, לא, איך אומרים, אמרתי, תרם תלית פרטית, זה סטרטה דסטרי, כי אם הוא תרם, אז זה כבר לא תלית פרטית. לא, אז מישהו נתן תלית פרטית לשימוש הציבור, אבל זה נשאר תלית פרטית. זאת אומרת שמי שרוצה יכול להתכוון לא לקנותה ולהתעטף בה לכבוד הציבור, ואז באמת הוא לא צריך לברך. אבל אם לוקחים תלית של ציבור, צריך לברך עליה, ובלילה, זה ספק, אז בלילה, לכתחילה, לא יתעטף באמת בערבית, לא להתעטף, אם יש רק תליתות של ציבור, לא יתעטף בתלית. אז כאן יש תלית פרטית, גם בבית הכנסת רחמי תרצה, היה אדם מבוגר שהיה חולה ונעדר במשך תקופה ארוכה, היה מאושפז, בסופו של דבר נפטר, והתלית שייכת ליורשיו, אז ביקשנו מהם שישבירו את התלית הזאת של היורשים ולא יקנו אותה לבית הכנסת, והיא מונחת באחד מקומות, תא סגור, והתעופה, וכל פעם שמישהו מקפיד על זה בלילה, לוקח את התלית הזאת שהיא תלית פרטית. אז כפי שאמרתי, זה דין שנזכר בתפילות ראש השנה, סליחות, אבל זה דין כללי שנוגע באמת לכל הזמן כולו. עוד נקודה אחת שגם היא נקודה כללית, אבל, האם מותר לאבל לעבור לפני התיבה? מביא כאן הבאי ראיתב את דברי הרמה ביורי דעה, בהלכות אבלות ביורי דעה. כתב הרמה ביורי דעה, סימן שינאין וב, דאבלים לא נהגו להתפלל בשבת ויום טוב, וכן בימים נוראים אסור. ואיך הדלק העדיף מיני, כתב מעריב ויילד, מותר להתפלל. כן. ושאר הימים שאין אומרים תחנון, מותר לאבל להתפלל, אפילו בראש חודש, מנחה וערבית, אין וכו'. אם כן, יש גדר, לא לשים, לא, שהאבל לא יתפלל, לא יעבור לפני התיבה. לצערנו זה דבר מצוי, ממש לאחרונה, אני שאלתי על ידי אחד מבניו של הרב איציק אידלס, זכר צדיק לברכה, שנפטר, חלה ונפטר בפתאומיות. אחד הבנים שאל אותי, מה דיני בקשר לתפילות בראש חודש, הוא שאל. אמרתי בעצם את ההלכה שמובאת כאן בימים נוראים, כותב המשנה ברורה, אבל בימי הסליחות, סליחה, אבל תוך י"ב חודש על אבי ואמו, זאת אומרת אבל זה או 30 על אחד מהשאר הקרובים, או י"ב חודש על אבי ואמו, זה לא רק בשבעה, זה הכוונה, אסור לעבור לפני התיבה בראש השנה ויום הכיפורים, שהרי דינם כרגלים לכל מילי, כלומר פשוט שלא יעבור ברגלים, וגם בראש השנה ויום הכיפורים לא יעבור לפני התיבה. שכן, אבל בערב ראש השנה ועשרת ימי תשובה מותר, ובידלק החזן אחר שרי אפילו בראש השנה ויום הכיפורים. וכן בימים שאין אומרים תחנון, מתי לא לשים אבל, זה נוגע לגבאים, מתי לא לשלוח אבל לתפילה. מותר, בימים שאין אומרים תחנון, למשל ראש חודש, מותר להתפלל שחרית, אם אחר יאמר הלל ומוסף לא יתפלל, כלומר הלל ומוסף של התפילות המיוחדות, לא יתפלל אבל, והחי אדם כתב, כמדומה שאגרה, לא היה מניח להתפלל אפילו שחרית בראש חודש. לכן בדלק אחר לכולי עלמה מותר להתפלל, כלומר, שיטת אגרה, אבל לא עובר לפני התיבה בכלל בכל הימים שאין אומרים בהם תחנון. ימי הסליחות אפשר, אבל ברגלים, ראש השנה וכיפורים וראשי חודשים, בכלל לא יעבור לפני התיבה. הסיבה, זכורה לי שרב אברום זה זכר צדיק לברכה, היה מדבר בתקיפות ככה, זה, שהוא היה אומר, אבל אתה בצער, אתה זה, מה אנחנו ציבור, אנחנו צריכים להצטער כולנו איתך? אנחנו לא רוצים להצטער כמוך, אז לא רוצים שתעבור לפני התיבה. זה אמירות בוטות כאלה, כאילו,
שהכיר, לא הכיר את רב אבון פה כמעט כולם, אבל ברוך השם זכיתי כמובן, אז זה הסיבה. הסיבה שאבל זה לא איסור, אלא זה הציבור לא רוצה שאבל יבוא לפני התיבה, כי הוא משרה אווירה של נחיים קצת. אבל זה לא בדיוק, זה לא קורה היום באבלים שלנו, אבל בכל אופן, זה על יסוד זה מתבסס הדין, ובאמת ראוי להיזהר. אז אני אומר, הגבאים זה עניין לגבאים, עניין כללי. בוקר טוב, יום טוב, ושלא נדע אבלות, בעזרת השם, ינחם השם את כל האבלים.